Danny, what's happening? Are you inside? I'm inside. אבל אין פה אף אחד. אוו! Do you see Anton? שלום! There's nobody here. מה קורה חברים וברוכים הבאים לפאר קריי 6. אז היום אני רוצה לעשות משהו קצת טיפה שונה. עכשיו, אני רוצה רגע להיכנס למפה ולהראות לכם איפה אני נמצא ומה אנחנו הולכים לעשות. עכשיו, אני נמצא כאן באזור של אספרנזה. זו פעם ראשונה שאני פה, אתם רואים, אני לא הייתי פה בכלל. והאזור הזה רמה 10. עכשיו, הסיבה שאני כאן, בגלל שיש לי משימה של קלרה, שקיבלנו את המשימה הזאת לפני מלא זמן, אני חושב שאולי אפילו לפני 10 פרקים, אפילו יותר מזה. והמשימה הזאת, בגלל שהיא רמה 8, הייתה משימה לדעתי קשה. אולי עדיין תהיה קשה, אני לא יודע. אבל בגלל זה החלטתי לא לעשות את זה. והמשימה הזאת היא מוזרה, בעייתית. ונראה מה קורה עם זה. אבל כעיקרון, המשימה הזאת היא תחת ליברייטד. זה לא משימה של לא מקסימס מתנזס, ולא של אל טיגרה, ולא של חורון, ולמורל וכל אלה. ומה שאני אמור לעשות, אני אמור להתנקש בפרסידנט קסטיליו, שזה בעצם הבחור שכזה שבסופו של דבר אני צריך להרוג אותו, וזה הבוס העיקרי של המשחק. פה יש לנו בעצם משימה שאני אמור כאילו להתנקש בו, אני די בטוח ב-100% שזה לא מה שיקרה, כי ככה המשחק יסתיים וכבר לא יהיה מה לעשות. אז אני לא חושב שזה מה שיקרה, יכול להיות שמשהו ישתבש בדרך. זה הלוגיקה שלי בדבר הזה, אבל כעיקרון אני אמור להתנקש פה בזמן שהוא סוג של מדבר באיזשהו מקום. אני לא יודע, הוא כנראה הולך להיות איפשהו, ורשום שזה הולך לקרות ב-anniversary, סליחה, of his election. זאת אומרת, סוג של אחרי כמה זמן, אני יודע שאניברסרי זה נראה לי אחרי 10 שנים, או משהו כזה שהוא נמצא בשלטון, אז זה הולך סוג של לדבר על זה, אז אנחנו צריכים להתנקש בו בזמן שזה קורה. ומה שאני אמור לעשות זה למצוא דרך לתוך הבית מלון, שהוא כנראה הולך להיות שם, ופשוט לסיים את החיים של מה שרשום כאן מונסטר, ואכן כן הוא מונסטר, אבל כן, זה מה שאני אמור לעשות, אני לא יודע מה הולך לקרות, זה כנראה ישתבש, אני לא יודע אם זה משימה קשה, אבל בגלל שקיבלנו אותה ממש מוקדם, אז אני לא יודע, אז זה קצת משהו שונה שאנחנו הולכים לעשות הפעם, ואני כבר נמצא ליד, אז אני כבר לא צריך לעשות fast travel, עשיתי את זה לפני שהתחלתי לצלם, אז אני נמצא פה באזור, אני רק צריך להיכנס לעיר הזאת, ואני לא יודע, בואו נראה מה צריך לעשות. אז רשום שאני צריך לפגוש את קלרה באספרנזה, שם אני נמצא, ואני צריך למצוא סיסמה בשביל להגיע להיידאוט, שזה מקום מסתור. אוקיי, בואו נעשה את זה. עכשיו, אני לא יודע איזה בדיוק חיילים הולכים להיות כאן והכל, בגלל שזה רמה 10. אמנם אני גם רמה 10, שכחתי להראות לכם. אני, בואו ניכנס רגע לארסנל. אז אני רמה 10, רשום שאני קורונל, שזה קולונל נראה לי, אבל זה לא אומר שום דבר, זאת אומרת, זה לא אומר שאם אני רמה 10 והחיילים הם גם רמה 10, אז הם יהיו בכוחות שלי, או שהמשימה הזאת היא רמה 8, שזה אמור להיות קל, אני לא יודע. אני אנסה להימנע מהם ולהגיע לנקודה שאני אמור להגיע מבלי לכסח אותם, וכפי שראיתם עברתי עכשיו איזשהו חייל והוא לא עשה לי שום דבר, אז אני לא יודע. אני פשוט צריך להיות אקסטרה, כמו שאומרים, סייף. עכשיו, אני גם ראיתי בחייל הזה שעברנו אותו, אני לא יודע אם אתם ראיתם. ממש לא. אני יודע שאני כעיקרון אמור לעזור להם, כי זה מישהו טוב שמה שזה, אבל מה שבאתי גם להגיד, החיילים האלה, הם נראה לי שהם לובשים כזה משהו אדום, אני לא יודע מה זה בדיוק והכל. אתם רואים? אני אעצור רגע פה.
הבגדים שלהם נראים קצת שונה. אז הוא איתין את הנשק, ניסה לראות בי, או רצה לראות בי, אני לא יודע. אבל כשאני נוסע ככה וזה, בינתיים הם לא עושים לי שום דבר, אני נכנס ללב של העיר הזאת. זה כבר לא כל כך עיירה, זה כבר אשכרה עיר. Heard you got a spot on the night shift. Rule 23, you have a chance to cut the head off the tyrant, you take it. Juan Cortez. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לפגוש אותה. Viva Liberated. זה מוזר שזה קורה בלב המקום שלהם, כאילו. אוקיי. We place explosives here, here and here. Speech starts, charges detonate, we create a ring of fire around that hotel hotter than the devil's asshole. Which means Castillo's forces can get out and reinforcements can get in with Danny right in the middle. And then what? Danny kills el presidente. It's beautiful. Hey, Danny. Danny! Look at that sexy supremo! You want me to kill Anton Castillo? Today, Anton is giving his annual Independence Day speech at the Hotel Paraíso. Live. Juan has intel on the exact location of his security detail. One in a million opportunity. We're gonna cut the head off the snake and make boots from his skin. Mierda. And you good with this? Kill a dictator who has raped our land and turned our people into slaves? Thinking about it. What about you? Never killed the president before? It's an assassination, Danny! It's guerrilla meth! Christ, I need a shower. And you need this. You're gonna be a fucking guerrilla legend! I call you! He's too excited. He's right. Kill Castillo and Libertad will rise in the chaos. And after that, who knows? Who knows? Go put that come mierda down. Viva Libertad! אוקיי חברים, שואו טיים, פלנט אקספלוסיב את דה צ'ק פוינטס. יש לנו פה אזורים שאני צריך לבקר בהם ולשים פצצות. לא יודע מה איתכם חברים, זה נשמע לי מפחיד. Hola. אז תאכלו לי בהצלחה. דני, you need to plant the explosives at checkpoints. Find the generators, they pop real nice. אוקיי, אוקיי. How do I trigger them? You don't. Clara and I have guerrillas out planting bombs all over Esperanza. It will be a Semtex symphony. You're on the tuba, and I am the conductor. Vamos, Danny. De pinga. I can't keep up with your metaphors. אוקיי, צריכים לפוצץ סוג של גנרטורים כאלה? קטע שיש פה חיילים וזה? Special forces. זהו, החבר'ה האלה זה Special Forces, זה הכוחות המיוחדים. זה לא החיילים הרגילים. כאילו אמורים להיות כנראה חזקים יותר. אז שוב, אני אנסה להימנע מהם לעשות את זה כמה שיותר בשקט, אני לא יודע אם זה יצליח. Ice off, Danny. Is the key to paradise. It will not only save Yara, it will heal the world. What? Okay, אז איך אני אמור לעשות את זה? אני אמור ללכת לצד השני איפה שנמצאים החיילים. Martial law is in effect. All citizens are now under military jurisdiction. Too easy.
Kiko. רגע, אל תגידו לי שהצלחתי לעשות את זה בשקט. Se prohíbe la prostitución. Resultará en multas y encarcelamiento. אוקיי, שלום בחורצ'יק, שלום! All civilians are subject to military law. Only 100% compliance will be tolerated. Oh my god. A special message from President okay. Castillo to Yara. עשיתי משהו? אוקיי, בואו נראה אז איפה שהאזור הבא שלנו. מה, הם רוצים שאני אעשה את כל הסיבוב הזה? ממש לא. נראה לי שעכשיו אני בדרך הנכונה? כן, הנה. נראה לי? He's on the roof across the street from the hotel. Hey, Danny. So, forget the plan or just don't care? Fuck the plan. I'm going in. That is both fucking reckless and fucking stupid. I love it. Enough charges have been set. Ready? PTSD for everyone. Hotel's all yours, Danny. Get in there and don't come out without Castillo's head. מה? השתנתה לנו ה... לא הבנתי. זה הייתה משימה על זמן או משהו כזה? שמתי פצצה אחת, זה לא עבד. כאילו, באתי לעשות עוד, אבל... פשוט ראיתי כאן סימן כחול כזה. אז אמרתי אולי אני אבוא לפה. כי אני רואה שהדרך נראה לי הייתה להגיע לאזור כאן או משהו כזה, אבל יש פה מלא סימונים כחולים שאני לא הבנתי בדיוק מה זה. אבל איך שעכשיו התקרבתי לאזור הזה, ראיתם שפתאום הייתי צריך לפגוש את חואן והיה פיצוץ אחד במקום שתיים. זה לא הכשיל את המשימה, אבל עכשיו אני צריך ללכת לתוך ההוטל. אוקיי, נראה לי שאני בדרך הנכונה. אוקיי, אני רץ. Oh, dislocation? Dislocation? Okay. 1967. Oh, dislocation ענק, חברים. תנו לי לצאת. מי יורה בי?
blesses me, Papa Tortilla. His dreams, he has for me, my family, my country. He used to tell me of a dream he had. A Yara that was the envy of the world. A paradise that would be passed down for future generations. Now that I have the same dreams for my own son, Diego, I finally understand what he meant. מחפשים אותי למעלה? You elected me to rebuild paradise. And now you, my true Yara. לא ראיתי אותך כאן, וגם אותך. Oh my god. The draft to rebuild paradise is a big success. We are producing a cancer treatment that the world is desperate for. The demand for Viviro has never been higher. We have already begun to construct a capital city that embraces our past but looks to the future. We have found a path to paradise. And yet once again, another so-called revolution, another group of terroristas, another pack of fake clowns. Libertad is nothing okay. But a cancer. Time to catch that elevator. Want to burn everything we've built to the ground. Go to Anton Penthouse. But now, the stakes are much higher. For the fake Yarans, איפה זה נמצא בדיוק? Are not just a threat to me or you. They are a threat to Yara's very survival. When you elected me, you elected the truth. And the truth is simple. There are okay. No for the penthouse. Yara must produce Viviro. And only Viviro. איפה הפנטהאוס שלו? כאן? אוקיי, חברים. הוא מצלמים אותי? דני, מה קורה? אתה בפנים? אני בפנים. אבל אין פה אף אחד. אוו! Do you see Anton? שלום! There's nobody here. Clara, I think the speech was a recording. It's a setup. Anton's soldiers are coming for you. Get out of there. אמרתי לכם שהוא לא יהיה כאן. You should be dead. I was the lucky one. What's your name? Danny, and you? You know who I am. You're here to kill my father. Last I checked, you were trying to get the fuck away from your papa. I shouldn't have done that. Why? Because... You were the lucky one. He's a monster, Diego. He was raised that way. And you won't be? You're not going to kill me! Depends if you fire that thing again. If I run, he finds me. If he finds me, Yaren gets hurt. Don't you get it? He'll never let me leave. How old are you again? Do you have family? No. You looking for one, chamaco? You should leave Yara. He won't stop till all of you are gone. Mierda! Keep your head down! This way. Fucking dictators. Gracias. Hey, Danny. My papa is sick. That's why he's not here. Fight or run? לאיפה אני אמור לעשות run בדיוק? אני פשוט צריך לברוח עכשיו. Escape the hotel.
אמרתי לכם שיהיה משהו ואני לא אצליח להרוג אותו? קוניו, she's beautiful. Don't mind if I do, Castillo. Oh. All clear. אוקיי, אני אמור להיכנס? רגע, חכו שנייה. צריך לעשות פה רגע כיסוכי שן. אני צריך נראה לי לעזוב. לא, אני לא יכול לעזוב, הצילו. אני צריך לקחת רגע רכב אחר. I made it out in one piece. Danny, are you okay? What happened? It was a setup. Nobody in there but Anton's bodyguards. We didn't get Castillo, but we did some damage to his regime. Damage? You punched Anton's regime in the balls today. Hey, you ever hear anything about Castillo being sick? No, why? I overheard some guards. It's good intel. I'll be in touch. Every step we take gets us closer to a free Yara. Now go buy yourself a cerveza. You earned it. אוקיי, סיימנו את המשימה. אני אצא רגע כי הרכב הזה נראה לי לא 100%. אבל אוקיי, אז לא ציפיתי להרוג אותו כאן. לא ציפיתי לפגוש את דיאגו, אם להיות כנה איתכם, אבל גם לא ציפיתי להרוג אותו שם. לא יודע מה קרה עם הפצצות, לא יודע אם זה היה חלק מהמשימה לשתול פצצה אחת ואת האחרים לא להספיק, או שאני עשיתי משהו לא נכון, אני לא יודע, אבל לא הכשלתי את המשימה, וסיימנו אותה. אז אני חושב שאני אסיים פה חברים, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה עוד... נקור רגע? Juan? Who is this? It's Danny, Juan. Who? Danny. Danny! You need something? You called me. Not possible in my current state. But I'm glad you reached out. Meet me on Libertad Island immediately. ¿Qué? Why? Juan! Shit. Dead drop. בדיוק באתי לסיים את הפרק. פתאום... קרה משהו? מה בדיוק קרה? מה אני אמור לעשות? אוי, יש לנו משימה! משימה של חואן קורטז, אחרי כל כך הרבה זמן. אומייגאד. אוקיי, חשבתי שאין לי כל כך משימות איתו. יותר. חשבתי זה אולי דרך קלארה רק. מסתבר שכן, אבל המשימה הזאת היא רמה 10. אני לא הולך לעשות את המשימה הזאת בזמן הקרוב. אני חושב שבפרק הבא אנחנו נעשה את המשימה של טליה ואחר כך נראה איך הדברים יזרמו.
אבל בכל מקרה חברים, אני חושב שאנחנו נסיים פה ליום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.